צריך להגיד לציבור שאין לישראל כל אינטרס, כל אינטרס להיכנס ולכבוש את רצועת עזה. קודם כל, נגיד שהיינו עושים את זה. בוא נעשה דמיון מודרך. שאנחנו נכנסנו וכבשנו והעפנו את החמאס. אחד, נשלם מחירים באנשים, נשלם מחירים באזרחים, נצטרך בלית ברירה להרוג הרבה אזרחים חפים מפשע. וכל זה ניכנס ומה? ומה יהיה? נצטרך להיות שם עכשיו שנים. כן, פטריוטים, הרבה דובר השבוע על עזה, על ההסלמה בגבול עזה, אם כן לכבוש את עזה, לא לכבוש את עזה, איך הייתה הסברה הישראלית, דעתכם, מנבל. אני חושבת שהאינטרס הישראלי שלנו זה שבעזה תהיה הנהגה שאפשר יהיה לכנות אותה פרטנר ושתתנהג כמו פרטנר, לפרז את ה... סלקום נראה לי עדיף, אבל... לפרז את הרצועה, שהאוכלוסייה שם... תוכל לחיות בכבוד, זה אומר תשתיות, לכבוש את הרצועה, אז בסדר. אני מקובל על, מה זה מקובל? אני מקבלת את מה שהוא אומר, שאנחנו יכולים לעשות את זה די בקלות, אבל לא, כי כבשנו נו ו, למה אנחנו רוצים אחריות על האזרחים שם, מתוך הרצועה לנקות את כל אנשי החמאס, משהו שיגרום לנו עבדות, לא ברור לי למה. כן, אין ספק שלא צריך לכבוש את הרצועה ולא להיכנס לשם, אבל... האם לא הקנו חזק מספיק? כלומר, האם התגובה המידתית הזאת של צהל מאבדת באיזשהו מקום את יכולת ההרתעה שלו? קודם כל זה פייק דיון. אף אחד רציני לא הציע לכבוש את עזה. הציטוט היחיד של הילד שקד היה איזשהו קטע של חומי רעיון... שטיין נפל בלשון. ששאלו אותה, היא אמרה, צריך להיערך. צריך להיערך למיליון דברים. אף אחד לא הציע באמת לכבוש את עזה. אנשים אוהבים להזהיר ממשהו שלא באמת הציעו. ולגבי הקנו מספיק חזק, לא יודע, אני בעיקר אוהב את הדיסוננס בין נתניהו שעומד ואומר, הקנו בהם כמו שלא הקנו שנים, ואז אתה רואה את התמונות של מה שהפצצנו, ואתה רואה איזה בד יוטה ליד הים קרוע, ואתה אומר, אוקיי, כנראה שלא הקנו אותם באמת הרבה זמן. כן, אז אני באמת רוצה לשאול אותך, קלמן, צהל חיכה כמה שעות עד שהוא הפציץ, כלומר, וידה שכולם פינו את המבנים, שיהיה איזשהו טיפול כירורגי כדי שאף אחד חלילה לא יהרג. מבחן התוצאה, לא יודע, אני הקטן מצטרף לדעתו של יורם כהן ושל ענבל ושל יותם ועוד מעט גם תהיה זו של ארי. אולי לארי יגיד לכבוש. עכשיו ברצינות, לכבוש את הרצועה אין בשביל מה. מה שכן הייתי רוצה לראות זה שכשיורים עלינו 100 או 200 טילים כאלה, אנחנו עושים משהו שיגרום למישהו בצד השני לחשוב שזה לא כדאי. העובדה שאחרי כל הדבר הזה לא היה עזתי אחד שנזקק לפלסטר או לתחבושת אלסטית, לא יודע, הרתעה גדולה. ארי, בחמאס צודקים, איבדנו את יכולת ההרתעה, כי זה מה שהם טוענים. זה מה שטוענים בחמאס, שאיבדנו את יכולת ההרתעה. שהם ניצחו בסבב הזה. אנחנו לא איבדנו את יכולת ההרתעה, אנחנו מרתיעים את אויבינו הערבים משנת 1881. הרתו הרתע, לא מפסיקים להרתיע אותם. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. אני ראיתי מה ראש השב"כ יורם כהן אמר. אין לישראל אינטרס לכבוש את הרצועה. הכיבוש ייקח לנו מספר ימים, זה ברור. פעולת הטיהור תיקח זמן וגם ייקבעו חיים. שזה צריך להיות ראש שב"כ בשביל להגיד מזה. עכשיו אני אגיד לך. ממשלת ישראל, במלחמות שלה על עזה, פעם בכמה שנים עושה אותם על מנת לנסות נשק חדש, לפי דעתי. כמו שהתפארנו השבוע שניסינו את ה-F-35 בארצות הברית, זה חשוב לכל הצדדים. אנחנו צריכים לנסות, אנחנו צריכים, איפה זה היה? בירות. מה אמרתי? ארצות הברית. חבל שלא ארצות הברית, אתה יודע, נגד הדמוקרטים. ואני חייב להגיד לך משהו אחרון. אבל מה באמת יש לך? המלחמה היא לא אסטרטגית. המלחמות אצלנו הן גם שילוב של הניסיון להשתמש בנשק ושל נקמה. להזכיר לך, צוק איתן נקרא שובו בנים, אחרי שידעו שהבנים כבר מתו. נקודה סוף. הוא לא נקרא שובו בנים, היה מבצע שובו בנים לפני צוק איתן. כן, ודאי, אחרי, בוודאי. אבל שובו בנים התחיל שכבר ידעו שהבנים מתו, והפצצנו כנקמה. אנחנו כמו הביריון השכונתי שנוקם, אין לנו אסטרטגיה. אני רוצה, ברשותכם, גבירותיי ורבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, אבל יכולנו לשמוע גם את ראש הממשלה, גם את בכיר בפיקוד דרום אומר, הקנו את חמאס, המכה הכי קשה שלו, המכה הכי קשה מאז צוק איתן בעצם. ההתרברבות הזאת, השחצנות הזאת, מה שאתה להגיד? גם החמאס היכה אותנו הכי חזק מאז צוק איתן. איך ומה קרה לנו? וחוץ מזה... ומה קרה לנו? ארי, זה מזל. אתה ישבת בתל אביב, פה כשמזגנים מהם טילים על הראש באזור סדרות. לא אכפת לי, רק לך אכפת, אבל מה קרה לנו? אתה שאלת מה קרה. כל עניין של מזל, הרי אם הרקטה שנופלת על גן, נופלת חצי שעה מאוחר יותר, והורגת ילד בן שלוש, אנחנו עכשיו... אין את התוכנית הזאת, אנחנו יושבים ומדווחים מהשטח על מלחמה. לא נקמה, אין מה לעשות, ככה מתגלגלים דברים בעולם, ככה זה. All right.